שוניות האלמוגים הן הסביבות הימיות העשירות ביותר באוקיינוסים. המרכיב העיקרי בשוניות האלמוגים הוא האלמוגים והאצות. בסביבם שוכנים מינים רבים של יצורים ימיים. כל יצור ימי הינו בעל מאפיינים שונים של קצב התרבות, סוג המזון אותו אוכל, אנרגיה המסופקת לו ממזון זה, וצורת התנועה במרחב, בינו לבין עצמו ובינו לבין בני מינו. בעולם שלנו, שוניות האלמוגים בסכנת הכחדה, ואיזון מחזור החיים משוכן בהן מופר. לכן, בסרטון זה, נעסוק במידול סביבה ימית ונאפיין מחזור חיים מורכב ודינמי המייצג את שונית האלמוגים. נציגיהם של הצמחים מתחת למים הן האצות ואסווי הים. במודל שלנו ישנם שני סוגי אצות שמביאים לידי ביטוי את הטרייד-אוף בין קצב ההתרבות של האצה ובין האנרגיה שמוענקת בעת אכילתה. האצה הראשונה תהיה אצה בעלת התרבות מהירה אך מעניקה פחות אנרגיה. האצה השנייה תהיה אצה בעלת התרבות איטית אך מעניקה הרבה אנרגיה. נציג הדגים הוא דג דפדוף אטלנטי. דג שחי בלהקות באזורי שונית רדודים. דג זה ניזון מסוגי האצות השונות, וקצב ההתרבות שלו גבוה עקב השרצה של מספר דגים גדול בכל הטלה. התכונות הנשלטות של הדג במודל היא התנועה בקבוצה, מספר התחלתי וקצב גידול האוכלוסייה שלו. הדג הדפדוף טורף הצלופח. הצלופחים נפוצים מאוד בשונית וניזונים מדגים ויצורים חיים בלבד. קצב ההתרבות של אוכלוסיית הצלופחים קטן משל הדגים והם חיים כפרטים בודדים. התכונות הנשלטות של הצלופח במודל הן קצב גידול האוכלוסייה, המספר ההתחלתי וכמות האנרגיה המסופקת להם בכל יחידת מזון, בכל דג. את הדגים והצלופחים טורף דג מסוג קרי שונית אפור. דג אשר חי כפרט בודד בשוניות האלמוגים וקצב ההתרבות שלו קטן משל הדגים והצלופחים. בגלל צייד מופרז של קריש זה, הוא בסכנת הכחדה ממשית ונמצא ברשימה האדומה של האיגוד הבינלאומי לשימור הטבע ומשאבי הטבע. התכונות הנשלטות של הקריש במודל הם קצב גידול האוכלוסייה, מספר התחלתי וכמות אנרגיה המספקת מכל יחידת מזון, מכל יחידת דג ומכל יחידת צלופה. אז עכשיו אחרי שהכרנו את הישויות במודל, נעבור למידול בתוכנת הנטלוג. כמו שציינו קודם, עבור כל ישות במודל ניתן לשלוט במספר מאפיינים, נחזור עליהם בקצרה. קיימים שני סוגים של אצות, כל סוג אצה מאופיין בקצב גדילה ובאנרגיה שהוא מספק למי שאוכל אותו, כאשר יש טרייד-אוף בין השניים. עבור הדגים ניתן לשלוט במספר ההתחלתי, בקצב הגדילה ובמדדים שקשורים לתנועה בעדר. עבור הצלופח ניתן לשלוט בקצב הגדילה, קצב ההתרבות, מספר התחלתי של צלופחים, והאנרגיה שצלופח משיג מכל יחידת מזון, ועבור השרק, עבור הקריש והתאמה גם, קצב הגדילה, מספר התחלתי, ומה קריש מפיק ממזון. במידול כרגע ניתן לראות את תנאי ההתחלה כאן, עליהם אנחנו נתעכב בהמשך כשנגיע למשוואות. ועכשיו נריץ את הסימולציה, לפני זה ניתן לראות פה קרישים, דגים וצלופחים. נפעיל את הסימולציה. הצבעוני זה סוגי האצות, כאשר אחת כתומה ואחת ורודה, ניתן לראות את הדגים נעים בעדר, הצלופחים והקרישים בבודדים, וכל פעם כשיש מגע בין שתי ישויות, טורף ונטרף, טורף את הנטרף. המטרה שלנו כאן היא בעצם להגיע למצב של שיווי משקל במערכת. בעצם מצב שבו כל הטורפים והנטרפים חיים באיזשהו איזון שמאפשר שאף חיה לא תיכחל. מצד ימין אנחנו יכולים לראות מה קורה לאוכלוסייה בשונית שלה. כאן זה מספר הדגים, ניתן לראות שהוא גדל אקספוננציאלית. הקו השחור, אלה האילס שלנו, הצלופחים, אפשר לראות שהם הולכים ומתמעטים. האצות שומרות על יציבות. והקרישים הולכים וגדלים באופן לינארי. כעבור זמן, נחזור ונראה מה קרה במערכת שלנו. אז אנחנו בעצם רואים שיש לנו אצות, יש לנו דגים, יש לנו קרישים, ולצערנו נכחדו הצלופחים. אפשר לראות גם בגרף. מספר הדגים, מספר הקרישים,
ומספר הצלופים עד הכחדה. כעבור עוד זמן, המערכת מגיעה למצב יציב של מספר דגים ומספר קרישים, אפשר לראות את זה כאן, מספר הקרישים, מספר הדגים, מספר יחסית קבוע ויציב, וצלופחים כמובן אין לנו כי הם נכחדו כבר קודם, אז בעצם לא הצלחנו להגיע לאיזון במערכת ונכחדה לנו חלק מהאוכלוסייה. על מנת בעצם להבין האם המערכת יכולה להגיע לשיווי משקל, ואם כן תחת אלו תנאי התחלה, ניסחנו את מערכת הסימולציה בארבע משוואות כמספר הישויות, ומשוואות אלה מבטאות את האינטראקציות במודל. זהו בעצם קירוב לבעיה שראינו הרגע. אז האיבר הראשון בכל משוואה הוא בעצם מספר הישויות כפונקציה של הזמן. לדוגמה, פה אנחנו רואים את מספר הדגים כפונקציה של הזמן. האיבר בטא הוא בעצם מקדם המייצג את אחוז ההתרבות ולוקח בחשבון גם את התמותה. הסיגמות הם בעצם האינטראקציות במערכת. ככה לדוגמה, נסתכל על המשוואה השנייה. זאת היא המשוואה ששייכת ל-ILS, לצלופח. אנחנו יכולים לראות שהצלופח עם הדג הוא באינטראקציה חיובית, בגלל שהצלופח אוכל את הדג ומקבל אנרגיה. אבל הצלופח והקריש באינטראקציה שלילית, בגלל שהקריש אוכל את הצלופח. לעומת זאת, נסתכל לדוגמה על המשוואה השלישית של הקריש. הקריש באינטראקציה חיובית גם עם הצלופח וגם עם הדג משום שהוא אוכל את שניהם, אז משניהם הוא מקבל אנרגיה. לאחר ניסוח המשוואות, המטרה הייתה למצוא פתרון אופטימלי למערכת על ידי השוואה של 4 המשוואות ל-0, מסיבה שדבר זה מבטיח לנו שנקבל 4 נקודות מינימום, ובעצם ככה נמצא פתרון לבעיה. על ידי שימוש בתוכנה יהודית ניסינו למצוא פתרון עבור המערכת, והבנו כי המערכת לא מצליחה להתכנס לפתרון בו המשוואות שוות ל-0. דבר אשר מסביר מדוע קודם בסימולציה שראינו היא אינה מתכנסת. לאחר שהבנו כי היא לא מתקבל פתרון אופטימלי לבעיה, ניסינו למזער אותה ולמצוא פתרון מקורב שממזער את 4 המשוואות. בעצם התבצע ניסיון למזער את פונקציית המטרה ולבחון את היעקוביאן ואת הערכים העצמיים המתקבלים ממנו על מנת למצוא פתרון מקורב. על הרחבה זו ניתן לקרוא בקובץ המצורף לפרויקט. תוך כדי שאנחנו מדברים, יכולתם להבחין בניסוי מושלם הקורה מולכם, בעצם איזון מושלם של טורפים ונטרפים במערכת הימית שלנו. מה שקורה כאן הוא שניסינו לבדוק מידול הדומה למשוואות לוטקה וולטרה, בהם כל טורף אוכל נטרף מסוג אחד. השוני מהמערכת הקודמת הוא שכאן הקריש אוכל רק את הצלופח ולא גם את הצלופח וגם את הדג. לאחר מספר חזרות וניסויים והבנת ההתכנסות של הישויות במערכת, הצלחנו בעצם להגיע לנקודת שיווי המשקל. ניתן לראות כי נקודת שיווי המשקל הינה בצורת מחזור גלי ועקבי, בו קיים טרייד-אוף בין מספר הטורפים והנטרפים באופן מתמיד כפונקציה של הזמן. אז מה התובנות מהמערכת שלו? מעטות המערכות בעולם בהן יש טורף על כמו הקריש. האם אתם חושבים שניתן להקבילו לאדם? האם הרגישות לשינויים ולתנאי ההתחלה של המערכת, זו שמביאה להתבדרות המודל והכחדת אוכלוסיות, מרמזת על המציאות ואולי על חוסר האיזון בה?